מצות את הדין עם האחראי. ינקי, שלום. שלום, ערב טוב. בוגר של הגדוד הזה, אתה שירתת שם. אתה שירתת גם בתקופה שהיו באמת אירועים כאלה שחקרו אותם? אני שירתתי, אני התגייסתי ב-1999, זכיתי להיות באינטיפאדה השנייה, בבקעת הירדן. היו שם הרבה הרבה אירועים. אני לא חושב שהיו אירועים, איך אומרים, שהם בעיה מבחינת החוק, בטח לא מבחינת החוק הצבאי. היו הרבה אירועים, היה הרבה הפסד, היה הרבה מעצרים, היו המון מחבלים שעצרנו ומנענו פיגועים, והאם הכל היה שלם ב-100%? אני לא יודע, אני לא זוכר שהיה איזשהו אירוע שחקרו אותנו. שתף אותנו מה באמת נאמר שם בתוך החדרים, בחדרים שלכם, איך החיילים מתייחסים, איך הם מתייחסים למשל לאזרחים הפלסטינים שהם פוגשים, ויש גם, אתה יודע, בטוח מאוד בקרב החיילים ובצדק. רוב החיילים בנצח יהודה מגיעים בלי רקע צבאי, זאת אומרת, אין להם הורים, דודים, אחים או משפחה, זאת אומרת, הם בכלל לא יודעים מה זה צבא. רק כשמגיעים לצבא מתחילים ללמד אותם. לקח זמן לגדוד ולצהל להבין שצריך להכין גם את החיילים האלה, איך, כמו שאתה אומר, להתמודד עם אזרחים פלסטינים, כן. ולא להתאמר בהם ודברים כאלה. לקח זמן, ובסופו של דבר זה הסתדר. במהלך השנים אני מניח שהיו תקלות פה ושם, אבל צריך לזכור, הגדוד הזה נמצא באיוש הכי הרבה זמן, יותר מכולם, אז טבעי שיש בעיות. אני מניח שאם גולני או צנחנים או גבעתי היו שם, גם היו בעיות, אבל יותר מאשר גדוד אחר. בוא, אנחנו ראינו עכשיו בעזה שלצנחנים וגולני היו בעיות קשות, בעיות משמעת קשות, אני... ולא ראיתי שמישהו עשה מזה סערה גדולה. אני לא תכננתי לספר את זה, אבל מכיוון שהזכרת את הבקעה, אז אני אזכיר לעצמי שכשהייתי יותר צעיר שירתתי שם במילואים, והגענו למחסום פקעות, והיינו גדוד מילואים ראשון אחרי נצח יהודה. באו אלינו פלסטינים חפים מפשע למחסום, ואמרו, תודה שבאתם. אתם לא מבינים מה סבלנו. אתם לא מבינים איזה התנהגות נלוזה קיבלנו פה מהחיילים. באיזה שנה שואלים אותך, יריב? רמת הביטחון, אני מדבר על רמת היחס האנושי. עכשיו, זה העדות האישית שלי. אתה יודע, זה רק עדות אחת. רגע, שנייה, ינקי. שנה, איזה שנה? ינקי, אנחנו מכירים גם מהשנים האחרונות אירועים שבהם אנשים מנצח יהודה היכו בתוך הג'יפים ובדרך למעצרים, ואנשים חפים מפשע, והרשימה היא רשימה ארוכה של מקרים, שהמקרה של אותו קשיש הוא באמת המקרה הידוע ביותר. חלק מהדברים האלה לא מדווחים לציבור, זה לא מעניין את הציבור, אני אומר בכנות, זה גם לא מעניין את התקשורת. אבל זה מעניין את העולם. העולם אבל... רוצה שיהיה לנו ביטחון, לכן הוא אישר 40 מיליארד שקל בדולר ב... כמה עכשיו, זה? יריב, יריב. יריב, בוא ניתן ליאנקי לענות לך. תתנהגו כבני כן. אדם. תשמעו צלם אנוש. מה כל כך מסובך? יריב, איזה שנה, על איזה שנה אתה מדבר שהחלפת אותנו? למה זה משנה לך כל כך? זה לא משנה, כי הדוגמאות הן גם מעכשיו. לא, החלפת אותי, אז אני רוצה להגיב. הבנתי, אוקיי, בסדר. איזה שנה זה היה, יריב? אני לא זוכר לפני כמה שנים. ינקי, תענה לו לעניינית למה שהוא סיפר. זה הדפוס, זה האופי של היחידה הזאת, של הגדוד הזה. זה אופי, זה אופי. יריב, תן לו לענות. זה לא נכון, זה לא נכון. אני חולק על זה. יש בכל הגדודים הלוחמים בצהל בעיות משמעת, וגם מכים פלסטינים, רק שאצלנו, בנצח יהודה זה כזה כיף ללכת לקחת חיילים שיש להם פאות ארוכות או כיפות גדולות, ולהפוך אותם ליותר אלימים, או יותר אנשים שוברים על החוק, מאשר גדודים אחרים. אני לא מוכן לקבל את זה, זה לא נכון. בדברים האלה. אני לא אוהב את התשובה, לא שלך ולא שלך, אבל אני רוצה לשאול אותך, יריב, אתה שומע את הטענות שאתם חלק מה, כביכול, ההסתה הזאת מול האמריקנים, מה אתה עונה לו? אני אומר דבר מאוד פשוט. אם לי היום יהיה מידע על אדם, מתנחל, חייל, שפגע בפלסטיני, חלילה רצח פלסטיני, אני לא אשב בשקט. אני רוצה שכל העולם ידע. אני רוצה שהתופעה הזאת תסתיים. מי שיש לו טענות על כך שהעולם מתערב, בבקשה שיתפל למה בזה. למה לא לערב קודם את הרשויות המקומיות? למה העולם? כי הם לא עושים כלום. ביממה האחרונה אתה לא יכול להגיד על בית המשפט בישראל שהוא לא עושה זה כלום. זה לא מגיע לבית המשפט, המשטרה לא חוקרת. אבל תביא את זה אתה, ולא לא תבחר ללכת לארצות הברית, אז אולי זה כן. עזוב לפני שנים, ביממה האחרונה נרצח פלסטיני נהג אמבולנס על ידי מתנחלים, בימות מתנחלים. יש עצורים? יש איזשהו דיווח חוץ מבעיית תקשורת הבינלאומית? עכשיו, אנחנו יריב, יכולים הבא... להתעלם. יריב, העולם לא ש... מתעלם, וטוב שלא ש... מתעלם. כן. יריב, ושלא מתעלם, ש... ומי שפוגע רגע. בפלסטינים אוקיי. שישלם. ינקי. ושיהיה בתחת סנקציות. שני דברים קצרים, כן. אני אשמח להוסיף. אחד, הבעיה היא
ששוב אני אומר, שמים את הפוקוס עלינו הרבה יותר מאשר על אחרים, וכנראה, שוב, מישהו לא אוהב אותנו, מישהו לא אוהב לראות יותר מדי אנשים עם קפאות ארוכות בנצח יהודה. עכשיו, אני רוצה להגיד לך משהו, יריב. על הפכה ועל חמתך, יום יומיים אחרי פסח יש גיוס ענק של נצח יהודה, ואתה מוזמן להגיע לבקום ולראות את החיילים שמתגייסים. אני בעד גיוס חרדים, ואני רוצה לראות אותם משרתים. לא, הוא יגיע וידבר איתם. אבל אני רוצה שתשמרו על הנורמות, על תואר הנשק. טוב, בואו נוסיף גם את גואל וקנין לדיון הזה. גואל, מי שמפר את הפקודות. בואו נוסיף את גואל וקנין לדיון הזה, כן. הדבר הראשון שצריך לדעת זה שאנחנו לא הכוכב ה-51 בדגל האמריקאי, והדבר הזה שיש בו סנקציות שממשל חיצוני בא ומטיל על גדוד כזה או אחר, היום זה יהיה נצח יהודה, מחר זה יהיה 8200, זה דבר שאסור לקבל ואסור לנרמל. בסיפור שהוא הודע בעצמו אפילו, אני אפילו לא צריך למצוא מי עשה את זה. אומר יריב באופן ברור, אם אני אדע דבר כזה, אני אלך. אני לא אלך לגופי הממשל פה, כמו ששאלת אותו, אני אלך להוציא את דיבתה של ישראל בחוצה. זה לא דיבה, זה אמת. אני אלך החוצה, אני לא הפרעתי לך. אני אלך החוצה ואני אעשה את זה שם. עכשיו למה? יש איזושהי סטיגמה על נצח יהודה, ואני לא מאמין שאני אמור לדברר אותם ולהסביר אותם. אבל בגלל שמדובר בחבר'ה עם כיפות גדולות ועם פאות, אז זה נראה, זה נתפס. אתה גם חוזר על זה? זה נתפס. אתה גם חוזר על זה? גם אתה תחזור על זה. לא, אני לא חוזר על זה, כי אני לא חושב שזה זה לא, תקשיב לי. שנייה, תן לי לסיים. זה לא מדד של יריב, אני בטוח בזה. תן לי לסיים, אני בטוח שכן. אם אני אוהב או לא אוהב את מה שהוא עושה, זה לא המדד שלי. אבל שוב, תן לי לסיים. בבקשה. זה נתפס כדשהו מדוד גדולות. אבל ינקי אמר את זה, אתה חוזר על דברים שהוא אמר, ואני גם יהיה מסתייג. של זה נוער גבעות, ולכן אין להם לגיטימציה לשום דבר. עכשיו, כל אדם